לפני שאני מזמין את הדוברות המכובדות שלנו, באמת יש לנו שלוש דוברות, אתם תגידו אחרי זה, כל אחת ענקית משפט בפני עצמה, אבל אני חייב משפט לסטודנטים. בשנת 96, אני הייתי במחזור הראשון של המכללה. פרופסור גלברד היה המנחה שלי, המרצה שלי למשפט, יחד עם פרופסור דויץ', נדמה לי שראיתי פה את פרופסור גילת, גם לימד אותי, ועוד רבים וטובים. ולכן אני ממש נרגש לעמוד פה, כי מאז, שלום רואי הדיקן, פרופסור גילבר, אני ממש נרגש לעמוד פה, כי מאז המכללה עשתה דרך, ואני רואה את הבוגרים שלה בכל עולמות המשפט, ואני ממש ממש גאה ונרגש לעמוד פה. פרופסור מרגלית, היה לי הכבוד לקחת חלק בספר הראשון. פרופסור מרגלית חי את חייו האקדמיים, התפר שבין דיני המשפחה לדיני החוזים. למעשה הספר שאנחנו משיקים היום הוא המשכו של הדוקטורט שלו, והשאר ידובר פה במושב. אני רוצה להזמין את פרופסור נילי כהן. חברתי, פרופסור איילת בלכר מרגלית. כבוד השופטת אליטוביץ', בית משפט עם המשפחה. Yeah.